סמי סגול, פילנטרופ, יושב ראש קבוצת קטר. בראשית שנות ה-80 קיבל לידיו סגול את ניהול קטר פלסטיק, חברה אותה הקים אביו יוסף סגול. תחת הנהגתו הפכה קטר למובילה עולמית בפיתוח, ייצור ושיווק מוצרי צריכה מפלסטיק, עם 30 מפעלים בארץ ובעולם, ומחזור מחירות של מעל למיליארד דולר. במקביל לפעילותו העסקית משקיע סגול רבות בתרומה לקהילה, בקירוב לבבות, דו-קיום וחיזוק הפריפריה. מתוך תפיסה זו, העביר סגול את מרכז הפעילות התפעולית של קבוצת קטר לצפון הארץ, ויזם הקמתם של 7 מפעלים בקרמיאל, יוקנעם ואלון תבור, המספקים תעסוקה ליותר מ-1,000 עובדים. קבוצת קטר מתברכת בעובדים מכל מגזרי החברה, ופועלים בה בהרמוניה עולים חדשים וותיקים, יהודים, דרוזים, מוסלמים ונוצרים. יחד עם רעייתו טובה, משקיע סמי סגול רבות בתחום החינוך. ביוזמתם וביוזמת משה תאומים ומוטי אורנשטיין הוקמו מפעלות חינוך וחברה של הפועל תל אביב. עמותה המפעילה תוכניות ב-400 יישובים ומשלבת בין פעילות ספורטיבית לבין לימודים. העמותה זוכה להכרה בינלאומית נרחבת כפרויקט יחיד במינו. משפחת סגול הקימה גם את מרכז קטר פלסטיק לחקר דיגום דיגיטלי במכללת שנקר, וביוזמתו של סמי סגול הקימה קטר את D-Vision, פרויקט ההתמחות פורץ הדרך למעצבים ומהנדסים מצטיינים, אשר שם לעצמו למטרה להפוך את ישראל למרכז מצוינות בעיצוב, פיתוח וחדשנות בינלאומית. טובה וסמי סגול תורמים באדיקות לפרויקטים ופעילויות במוסדות ההשכלה הגבוהה בישראל בכלל ובאוניברסיטת חיפה בפרט. מאמצים רבים מרכז סמי סגול בעידוד חקר המוח בישראל. בין השאר יזם את הקמתו של המרכז למדעי המוח על שם יוסף סגול במרכז הרפואי על שם שיבא בתל השומר. במסגרת פעילותו לקידום המסחר הבינלאומי, מכהן סמי כנשיא כבוד של לשכת המסחר ישראל צרפת, ולאחרונה זכה באות הליגיון הצרפתי על תרומתו לכלכלה הצרפתית בפעילות תעשייתית ענפה בצרפת, ועבור פועלו הנרחב לחיזוק קשרי ישראל צרפת. בפעילותו תורם סמי סגול לחוסנה הכלכלי של מדינת ישראל, כמו גם לחוסנה החברתי והערכי.